בני דונלד. בני דונלד. דונלד. דונלד, דונלד. דו. דורון, דורון. לא דורון, דו. דורון, דורון. בני דו. בני דורון. דולן. גולן, גולן. דולן. גולן. דולן. מה שלמה, מה שלמה? בני. בני גולן. בני. בני גולן, כן. דולן. דולן, גולן. לא, דולן. גולגנץ. דו, דו. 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 לא, תגיד כך, דו. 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 גולן. גולדנץ. לא, לא, לא. ב... בני דוגלגן. תוריד את האוזניה, תוריד. מה, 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 מותיק, מה? תוריד את האוזניה השנייה. מה, מה, מה? ב... בני... דו... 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 דורון, דורון. לן. גולן. לא, לא. בני... בני גולן. דולן, תגיד דו. גו, נו. דו. נו. דו. נו, דולן. דולן. דולנדן. יואל. יואל דולנדן. יואל זיגדון. זיגדון. יואל. זיגדון, כן. זיגדון. תגיד יו. יואל. נו, נו, רבק, תגיד. בני. בני דולנדן. דונל! דולדנס. דו? דולדנס. תגיד להם פייסבוק. פייסבוס. עם היד. עם היד, נו. ככה. כן, ככה. ככה? כן, עם היד. לייקים? צילום, פילקי, כן. סלפי? סלפי. סלפי? סלפי. סלפי? סלפי. לייקים. לייקים. כמה לייקים אתה רוצה לאתר שלך? עד, לא. 100? בין כמה אתה? 28. ועכשיו? עכשיו? כן, כמה? 27. ועכשיו? עכשיו 28. ועכשיו? 27. ועכשיו? 27. אז עכשיו? 27. עכשיו? תגיד בני דונלד. אחרון, פעם.